רם הוליד את אמינדב, ואמינדב הוליד את נחשון, ונחשון הוליד את סלמה, וסלמון הוליד את בועז, ובועז הוליד את עובד, ועובד הוליד את ישי, וישי הוליד את דוד. שמואל א' 1. ויהי איש אחד מן הרמתיים צופי מהר אפרעים, ושמו אלקנה בן ירוחם בן אליהו בן תוכו בן צוף אפרתי. ולא שתי נשים שם אחת חנה ושם השנית פנינה, ויהי לפנינה ילדים ולחנה אין ילדים. ועלה האיש ההוא מאירו מימים ימימה להשתחאות ולזבוח להיבה צבאות בשילו, ושם שני בני אלי חפני ופנחס כהנים להיבה. ויהי היום ויזבח אלקנה ונתן לפנינה אשתו ולחלבניה ובנותיה מנות. ולחנה ייתן מנה אחת הפעים, כי את חנה אהב ויהיבה סגר רחמה. וכי עשתה צרתה גם כעס בעבור הרעימה, כי סגר יהיבה בעד רחמה. וכן יעשה שנה ושנה מדי עלותה בבית יהיבה, כן תכעיסנה ותבכה ולא תאכל. ויאמר לה אלקנה אישה חנה, למה תבכי ולמה לא תאכלי ולמה ירה לבבך, לא אנוכי טוב לך מעשרה בנים. ותקם חנה אחרי אכלה ושילו ואחרי שתו, ואלי הכהן יושב על הכיסא על מזוזת אכל יהיבה. והיא מרת נפש ותתפלל על יהיבה ובכה תבכה. ותידור נדר ותאמר יהיבה צבאות, אם ראות יראה בעני אמתך וזכרתני, ולא תשכח את אמתך, ונתת לאמתך זרע אנשים ונתתיהו ליהיבה כל ימי חייו, ומורה לא יעלה על ראשו. והיה כי הרבתה להתפלל לפני יהיבה, ואלי שומר את פיה. וחנה היא מדברת עלה ברק שפתי הנאות, וקולה לא ישמע, ויחשבה אלי לשיקורה. ויאמר אליה אלי, עד מתי תשתקרין אסירי את ינך מעלייך? וטען חנה ותאמר לו, אדוני ישק שת רוח אנוכי ויין ושחר לו שתיתי, ואשפוך את נפשי לפני יהיבה. אל תיתן את אמתך לפני בת בליעל, כי מרוב שיחי וכעסי דיברתי עד הנה. ויען אלי ויאמר לכי לשלום, ואלוהי ישראל ייתן את שלתך אשר שאלת מאמו. ותאמר תמצא שפחתך חן בעיניך, ותלך האישה לדרכה ותאכל, ופניה לא היו לה עוד. וישכמו בבוקר וישתחוו לפני יהיבה, וישובו ויבואו אל ביתם הרמתה, וידע אלקנה את חנה אשתו, ויזכרה יהיבה. ויהי לתקופות הימים, ותהר חנה ותלד בן, ותקרא את שמו שמואל, כי מיהיבה שילטיב. ויעל האיש אלקנה וחלבתו לזבוח להיבה את זבח הימים ואת נדרו. וחנה לא עלתה, כי אמרה לאישה, עד יגמל הנער ואביותיו, ונראה את פני יהיבה, וישב שם עד עולם. ויאמר לה אלקנה אישה, עשי הטוב בעינייך, שבי עד גמלך אותו, אך יקם יהיבה את דברו, ותשב האישה ותנק את בנה עד גמלה אותו. ותעלהו עמה כאשר גמלתו בפרים שלושה, ואיפה אחת קמח ונבל יין, ותביאו ויתיהיבה שילו והנער נער. וישחטו את הפר ויביאו את הנער אל אלי. ותאמר בי אדוני חי נפשך, אדוני אני האישה הניצבת עמך בזה להתפלל אל יהיבה. אל הנער הזה התפללתי, ויתן יהיבה לי את שאלתי אשר שאלתי מאמו. וגם אנוכי שאילתיהו להיבה כל הימים אשר היה הוא שאול היבה, וישתחו שם להיבה. פ. שמואל א' 2. ותתפלל חנה ותאמר, עלץ ליבי ביהיבה, רמה קרני ביהיבה, רחב פי על אויביי, כי שמחתי בישועתך. אין קדוש כיהיבה, כי אין בלתך ואין צור כאלוהינו. על תרבות תדברו גבוהה גבוהה, יצא עתק מפיכם, כי אל דעות יהיבה ולא נתקנו עלילות. קשת גבורים חטים ונכשלים עזרו חייל. שבעים בלחם נזכרו ורעבים חדלו, עד עקרה ילדה שבעה ורבת בנים ומללה. יהיבה ממית ומחיה מוריד שאול ויעל. יהיבה מוריש ומעשיר משפיל אף מרומם. מקים מאפר דל מאשפות יריים אביון להושיב עם נדיבים וכיסא חבוד ינחילם, כי ליהיבה מצוקי ארץ וישת עליהם תבל. רגלי חסיד וחסידי וישמור ורשעים בחושך ידמו כי לו וכוח יגבר איש. יהיבה יחתו מריב ומרי ויועיל ועליו בשמיים ירעם יהיבה ידי נפסי ארץ ויתן עוז למלכו וירם קרן משיחו פה. וילך אל קנה הרמתה על ביתו והנער היה משרת את יהיבה את פני אלי הכהן. ובני אלי בני וליעה לא ידעו את יהיבה. ומשפט הכהנים את העם כל איש זובח זבח ובנער הכהן כבשל הבשר והמזלג שלוש השיניים בידו. ויקה וכיור או ודוד או וקלחת או ופרור כל אשר יעלה המזלג ייקח הכהן בו, ככה יעשו לכל ישראל הבאים שם בשילו. גם בטרם יקטירון את החלב ובנער הכהן ואמר לאיש הזובח תנה בשר לצלות לכהן ולא ייקח ממך בשר מבושל כי אם חי. ויאמר אליו האיש כתר יקטירון כיום החלב וכך לך כאשר תאווה נפשך ואמר לו לא כי אתה תיתן ואם לא לקחתי וחזקה. ותהי חטא את הנערים גדולה מאוד את פני יהיבה כי ניצאו האנשים את מנחת יהיבה. ושמואל משרת את פני יהיבה נער חגור אפוד בד. ומעיל קטון תעשה לו אמו ועלתה לו מימים ימימה בעלותה את אישה לזבוח את זבח הימים. וברך אלי את אלקנה ואת אשתו ואמר ישם יהיבה לך זרע מן האישה הזאת תחת השאלה אשר שאל היהיבה והלכו למקומו. כי פקד יהיבה את חנה ותהר ותלד שלוש בנים ושתי בנות ויגדל הנער שמואל עם יהיבה, סמך.
ואלי זקן מאוד ושמע את כל אשר יעשון בניו לכל ישראל ואת אשר ישכבון את הנשים הצובעות פתח אוהל מועד. ויאמר להם למה תעשון כדברים האלה אשר אנוכי שומע את דבריכם רעים מאת כל העם אלה. על בניי כי לא טובה השמועה אשר אנוכי שומע מעבירים עם יהבה. אם יחטא איש לאיש ופיללו אלוהים ואם להיבה יחטא איש מי יתפללו ולא ישמעו לכל אביהם כי חפץ יהבה לעמיתם. והנער שמואל הולך וגדל וטוב גם עם יהבה וגם עם אנשים, סמך. ויבוא איש אלוהים אל אלי ויאמר אליו כה אמר יהבה הנגלו נגלתי אל בית אביך בהיותם במצרים לבית פרעו. ובחור אותו מכל שבטי ישראלי לכהן לעלות על מזבחי להקטיר קטורת לשאת אפוד לפני ואתנה לבית אביך את כל אישי בני ישראל. למה תבעטו בזבחי ובמנחתי אשר ציוויתי מעון ותכבד את בניך ממני להבריחם מראשית כל מנחת ישראל עמי. לכן נאום יהבה אלוהי ישראל אמור אמרתי ביתך ובית אביך יתהלכו לפני עד עולם ואתה נאום יהבה חלילה לי כי מכבדי יכבד ובוזי יקלו. הנה ימים באים וגדעתי את זרועך ואת זרוע בית אביך מהיות זקן בביתך. ויבטאתה צר מעון בכל אשר יטיב את ישראל ולא יהיה זקן בביתך כל הימים. ואיש לא אחרית לך מאי מזבחי לחלות את עיניך ולהדיב את נפשך וכל מרבית ביתך ימותו אנשים. וזה לך האות אשר יבוא אל שני בניך אל חפני ופנחס ביום אחד ימותו שניהם. והקימותי לי כהן נאמן כאשר בלבבי ובנפשי יעשה ובניתי לו בית נאמן ויתהלך לפני משיחי כל הימים. והיה כל הנותר בביתך יבוא להשתחאות לו לאגורת כסף וחיכר לכם ואמר ספחנינה אל אחת הכהונות לאכול פת לכם, סמך. שמואל א' 3. והנער שמואל משרת את יהבה לפני אלי ודבר יהבה היה יקר בימים ההם אין חזון נפרץ, סמך. והיא ביום ההוא ואלי שכב במקומו ואינו ועיניו החלו חיות לא יוכל לראות. ונר אלוהים תרם יכבה ושמואל שכב באכל יהבה אשר שם ארון אלוהים, פה. ויקרא יהבה אל שמואל ויאמר ענני. וירץ אל אלי ויאמר ענני כי קראת לי ויאמר לו קראתי שוב שכב וילך וישכב, סמך. ויוסף יהבה קרוא עוד שמואל ויקם שמואל וילך אל אלי ויאמר ענני כי קראת לי ויאמר לו קראתי ואני שוב שכב. ושמואל תרם ידע את יהבה ותרם יגלה אליו דבר יהבה. ויוסף יהבה קרוא שמואל בשלישית ויקם וילך אל אלי ויאמר ענני כי קראת לי ויבן אלי כי יהבה קורא לנער. ויאמר אלי לשמואל איך שכב והיה אם יקרא אליך ואמרת דבר יהבה כי שומע עבדך וילך שמואל וישכב במקומו. ויבוא יהבה ויתייצב ויקרח פעם בפעם שמואל שמואל ויאמר שמואל דבר כי שומע עבדך, פה. ויאמר יהבה אל שמואל הנה אנוכי עושה דבר בישראל אשר כל שומעות אצילינה שתי אזנב. ביום ההוא הקים אל אלי את כל אשר דיברתי אל ביתו החל וחלה. ויגדתי לו כי שופט אני את ביתו עד עולם בעון אשר ידע כי מקללים להם בניו ולא חיהה בם. ולכן נשבעתי לבית אלי אם יתכפר העון בית אלי בזבח ובמנחה עד עולם. וישכב שמואל עד הבוקר ויפתח את דלתות בית יהבה ושמואל ירא מאגיד את המראה אל אלי. ויקרא אלי את שמואל ויאמר שמואל בני ויאמר ענני. ויאמר מה הדבר אשר דיבר אליך אל נא תכחד ממני כה יעשה לך אלוהים וכה יוסיף אם תכחד ממני דבר מכל הדבר אשר דיבר אליך. ויגד לו שמואל את כל הדברים ולא חיחד ממנו ויאמר יהבה הוא הטוב בעיניו יעשה פה. ויגדל שמואל ויהבה היה עמו ולא יפיל מכל דבריו ארצה. וידע כל ישראל מדן ועד באר שבע כי נאמן שמואל לנביא ליהבה. ויוסף יהבה להיראו ושילו כי נגלה יהבה אל שמואל בשילו בדבר יהבה, פ. שמואל א' 4. ויהי דבר שמואל לכל ישראל ויצא ישראל לקראת פלישתים למלחמה ויחנו על האבן העזר ופלישתים חנו ואפק. ויערכו פלישתים לקראת ישראל ותיטוש המלחמה וינגף ישראל לפני פלישתים ויקוב המערכה בשדה כ4,000 איש. ויבוא העם אל המחנה ויאמרו זקני ישראל אמן נגפנו יהבה היום לפני פלישתים נקחה אלינו משילו את ארון ברית יהבה ויבוא וקרבנו ויושיינו מכף אויבנו. וישלח העם שילו ויסעו משם את ארון ברית יהבה צבאות יושב הקרובים ושם שני בני אלי עם ארון ברית האלוהים חפני ופנחס. ויהי כבוא ארון ברית יהבה אל המחנה ויריעוך על ישראל תרועה גדולה ותהום הארץ. וישמעו פלישתים את כל התרועה ויאמרו מכל התרועה הגדולה הזאת במחנה העברים וידעו כי ארון יהבה בא אל המחנה. ויראו הפלישתים כי אמרו בא אלוהים אל המחנה ויאמרו אוי לנו כי לא הייתה כזאת אתמול שלשום. אוי לנו מי יצילנו מיד האלוהים האדירים האלה אליהם האלוהים המקים את מצרים בכל מכה במדבר. התחזקו והיו לאנשים פלישתים פן תעבדו לעברים כאשר עבדו לכם והייתם לאנשים ונלחמתם. וילחמו פלישתים וינגף ישראל וינוסו איש לאוהליו ותהי המכה גדולה מאוד ויפול מישראל 30,000 רגלי.
וארון אלוהים נלקח ושני בני אלי מתו חפני ופנחס. וירץ איש בנימין מהמערכה ויבוא שילו ביום ההוא ומדיו קרועים ואדמה על ראשו. ויבוא והנה אלי יושב על הכיסא יחיה דדרך מצפה כי היה ליבו חרד על ארון האלוהים והאיש בא להגיד בעיר ותזעק כל העיר. וישמע אלי את כל הצעקה ויאמר מכל האמון הזה והאיש מהר ויבוא ויגד לאלי. ואלי בן 98 שנה ועיניו כמה ולא יכול לראות. ויאמר האיש אל אלי אנוכי הבא מן המערכה ואני מן המערכה נסתי היום ויאמר מהיה הדבר בני. ויען המבשר ויאמר נסי ישראל לפני פלישתים וגם מגפה גדולה הייתה ועם וגם שני בניך מתו חפני ופנחס וארון האלוהים נלקחה, פה. ויהי כאזכירו את ארון האלוהים ויפול מעל הכיסא אחורנית בעד יד השער ותישבר מפרקתו וימות כי זקן האיש וכבד והוא שפט את ישראל 40 שנה. וחלתו אשת פנחס הרע ללט ותשמע את השמועה אל הילקח ארון האלוהים ומת חמיהה ואישה ותכרע ותלד כי נהפכו עליה ציריהה. וכעת מותה ותדברנה הניצבות עליה אל תיראי כי בן ילדת ולא ענתה ולא שתה לבא. ותקרא לנער אי חבוד לאמור גלה חבוד מישראל אל הילקח ארון האלוהים ואל חמיהה ואישה. ותואמר גלה חבוד מישראל כי נלקח ארון האלוהים, פה. שמואל א' 5. ופלישתים לקחו את ארון האלוהים ויביאו מאבן העזר השדודה. ויקחו פלישתים את ארון האלוהים ויביאו אותו בית דגון ויציגו אותו אצל דגון. וישכימו השדודים ממחרת והנה דגון נופל לפניו ארצה לפני ארון יהוה ויקחו את דגון וישיבו אותו למקומו. וישכימו ובוקר ממחרת והנה דגון נופל לפניו ארצה לפני ארון יהוה וראש דגון ושתי כפות ידיו כרוטות אל המפתן רק דגון נשאר עליו. על כן לא ידרקו כהני דגון וכל הבאים בית דגון על מפתן דגון באשדוד עד היום הזה, סמך. ותכבד יד יהוה אל האשדודים וישימם ויח אותם בפלים בקטקהרים את אשדוד ואת גבוליה. ויראו אנשי אשדוד כי כן ואמרו לו יושב ארון אלוהי ישראל עמנו כי קשתה ידו עלינו ועל דגון אלוהינו. וישלחו ויאספו את כל סרני פלישתים אליהם ויאמרו מה נעשה לארון אלוהי ישראל ויאמרו גת יסוב ארון אלוהי ישראל ויסבו את ארון אלוהי ישראל, סמך. ויהי אחרי יסבו אותו ותהי יד יהוה בעיר מאומה גדולה מאוד ויח את אנשי העיר מקטון ועד גדול ויסתרו להם פלים תחורים. וישלחו את ארון האלוהים עקרון ויהי כבו ארון האלוהים עקרון ויזעקו העקרונים לאמור יסבו אליי את ארון אלוהי ישראל האמיתני ואת עמי. וישלחו ויאספו את כל סרני פלישתים ויאמרו שלחו את ארון אלוהי ישראל וישוב למקומו ולא ימית אותי ואת עמי כי הייתה מאומת מוות בכל העיר כבדה מאוד יד, האלוהים שם. והאנשים אשר לא מתו הוקו בפלים בקטקהרים מבטאה על שבעת העיר השמיים. שמואל א' 6. ויהי ארון יהוה בשדה פלישתים שבעה חדשים. ויקראו פלישתים לכהנים ולקוסמים לאמור מה נעשה לארון יהוה ודיונו במה נשלחנו למקומו. ויאמרו אם משלחים את ארון אלוהי ישראל אל תשלחו אותו רקם כי השבת תשיבו לו השם אז תרפאו ונודע לכם למה לא תסור ידו מכם. ויאמרו מה השם אשר נשיב לו ויאמרו מספר סרני פלישתים חמישה פלטחורי זהב וחמישה אכברי זהב כי מגפה אחת לכולם מול סרניכם. ועשיתם צלמי הפלכם תחוריכם וצלמי אכבריכם המשחיתים את הארץ ונתתם לאלוהי ישראל כבוד אולי יקל את ידו מעליכם ומעל אלוהיכם ומעל ארציכם. ולמה תכבדו את לבבכם כאשר כיבדו מצרים ופרעו את ליבם הלא כאשר יתעלל בהם וישלחום וילכו. ואתה קחו ועשו עגלה חדשה אחת ושתי פרות עלות אשר לא עלה עליהם עול ועשרתם את הפרות בעגלה והשבותם ביניהם מאחריהם הביתה. ולקחתם את ארון יהוה ונתתם אותו אל העגלה ואת כלי הזהב אשר השבותם לו השם תשימו וארגז מצידו ושילחתם אותו והלך. וראיתם אם דרך גבולו יעלה בית שמש הוא עשה לנו את הרעה הגדולה הזאת ואם לא וידענו כי לא ידו נגעה בנו מקרה הוא היה לנו. ויעשו האנשים כן ויקחו שתי פרות עלות ויעשרום בעגלה ואת ביניהם קלו ובית. וישימו את ארון יהוה אל העגלה ואת הארגז ואת אכברי הזהב ואת צלמי תחוריהם. וישרנה הפרות בדרך על דרך בית שמש במסילה אחת הלכו הלוך וגאו ולא שרו ימין וסמאול וסרני פלישתים הולכים אחריהם עד גבול בית שמש. ובית שמש קוצרים קציר חיטים בעמק ויסעו את עיניהם ויראו את הארון וישמחו לראות. והעגלה באה אל שדה יהושע בית השמשי ותעמוד שם ושם אבן גדולה ויבקעו את עצי העגלה ואת הפרות העלו עולה ליהוה, סמך. והלוויים הורידו את ארון יהוה ואת הארגז אשר איתו אשר בו כלי זהב וישימו אל האבן הגדולה ואנשי בית שמש העלו עולות ויזבחו זבחים ביום ההוא ליהוה. וחמישה סרני פלישתים ראו וישובו עקרון ביום ההוא, סמך. ואל את חורי הזהב אשר ישיבו פלישתים אשם ליהוה לאשדוד אחד לעזה אחד לאשקלון אחד לגת אחד לעקרון אחד, סמך.
ואחברי הזהב מספר כל ערי פלישתים לחמשת הסרנים העיר מבצר ועד כפר הפרזי ועד אבל הגדולה אשר הניחו עליה את ארון יהוהה עד היום הזה בשדה, יהושע בית השמשי. ויח באנשי בית שמש כי ראו בארון יהוה ויח בעם 70 איש 50 אלף איש והתאבלו העם כי היכה יהוה בעם מכה גדולה. ויאמרו אנשי בית שמש מי יוכל לעמוד לפני יהוה אלוהים הקדוש הזה ואל מי יעלה מעלינו? סמך. וישלחו מלאכים אל יושבי קריית יערים לאמור שיבו פלישתים את ארון יהוה רדו עלו אותו עליכם. שמואל א' 7. ויבואו אנשי קריית יערים ויעלו את ארון יהוה ויביאו אותו אל בית אבינדב בגבעה ואת אל עזר בנו קיבשו לשמור את ארון יהוה פה. ויאמר שמואל אל כל בית ישראל לאמור אם בכל לבבכם אתם שווים אל יהוה אסירו את אלוהי הנחר מתוככם והשטרות והכינו לבבכם אל יהוה ויבדוהו לבדו ויצל אתכם מיד פלישתים. ויסירו בני ישראל את הבעלים ואת ההשטרות ויעבדו את יהוה לבדו פה. ויאמר שמואל קבצו את כל ישראל המצפתה ואתפלל בעדכם אל יהוה. ויקבצו המצפתה וישאבו מים וישפחו לפני יהוה ויצומו ביום ההוא ויאמרו שם חתנו ליהוה וישפוט שמואל את בני ישראל במצפה. וישמעו פלישתים כי התקבצו בני ישראל המצפתה ויעלו סרני פלישתים אל ישראל וישמעו בני ישראל ויראו מפני פלישתים. ויאמרו בני ישראל אל שמואל אל תחרש ממנו מזעוק אל יהוה אלוהינו ויושיינו מיד פלישתים. ויקח שמואל כלי חלב אחד ויעלה ויעלה עולה כליל היהוה ויזעק שמואל אל יהוה בעד ישראל ויענהו יהוה. ויהי שמואל מעלה העולה ופלישתים ניגשו למלחמה בישראל ויראם יהוה בקול גדול ביום ההוא על פלישתים ויהומם וינגפו לפני ישראל. ויצאו אנשי ישראל מן המצפה וירדפו את פלישתים ויקום עד מתחת לבית קר. ויקח שמואל אבן אחת וישם בין המצפה ובין השן ויקרא את שמה אבן העזר ויאמר עד הנה עזרנו יהוה. ויקנאו הפלישתים ולא יספו עוד לבוא בגבול ישראל ותהי עד יהוה בפלישתים כל ימי שמואל. ותשובנה ירים אשר לקחו פלישתים מאת ישראל לישראל מעקרון ועד גת ואת גבולה ניציל ישראל מיד פלישתים ויהי שלום בין ישראל ובין האמורי. וישפוט שמואל את ישראל כל ימי חייו. והלך מדי שנה בשנה וסבב בית אל והגלגל והמצפה ושפט את ישראל את כל המקומות האלה. ותשובתו הרמתה כי שם בתו ושם שפט את ישראל ויבן שם מזבח להיבה, פה. שמואל א' 8. ויהי כאשר זקן שמואל וישם את בניו שופטים לישראל. ויהי שם בנו הבחור יואל ושם ישנהו אביהה שופטים בבאר שבע. ולא הלכו וניו בדרכו בדרכי וייתו אחרי הבצע ויקחו שוחד ויתו משפט, פה. ויתקבצו כל זקני ישראל ויבואו אל שמואל הרמתה. ויאמרו אליו הנה אתה זקנת ובניך לא הלכו בדרכיך אתה שימה לנו מלך לשפטנו ככל הגויים. ויראה הדבר בעיני שמואל כאשר אמרו תנה לנו מלך לשפטנו ויתפלל שמואל אל יהוה פה. ויאמר יהוה אל שמואל שמע בכל העם לכל אשר יאמרו אליך כי לא אותך מעשו כי אותי מעשו ממלוך עליהם. ככל המעשים אשר עשו מיום העלותי אותם ממצרים ועד היום הזה ויעזבוני ויעבדו אלוהים אחרים כן מה עושים גם לך. ואתה שמע בקולם אך כי העד תעיד בהם ויגדת להם משפט המלך אשר ימלוך עליהם, סמך. ויאמר שמואל את כל דברי יהוה אל העם השואלים איתו מלך, סמך. ויאמר זה יהיה משפט המלך אשר ימלוך עליכם את בניכם ייקח ושם לו במרכבתו ובפרשיו ורצו לפני מרכבתו. ולשום לו שרי אלפים ושרי חמישים ולחרוש חרישו ולקצור קצירו ולעשות כלי מלחמתו וכלי רכבו. ואת בנותיכם ייקח לרקחות ולטבחות ולעופות. ואת שדותיכם ואת כרמכם וזיתיכם הטובים ייקח ונתן לעבדיו. וזרעיכם וכרמכם יאסור ונתן לסריסיו ולעבדיו. ואת עבדיכם ואת שפחותיכם ואת בחוריכם הטובים ואת חמוריכם ייקח ועשה למלאכתו. צוענכם יאסור ואתם תהיו לו לעבדים. וזעקתם ביום ההוא מלפני מלככם אשר בחרתם לכם ולא יענה יהוה אתכם ביום ההוא. וימענו העם לשמוע בקול שמואל ויאמרו לו כי אם מלך יהיה עלינו. והיינו גם אנחנו ככל הגויים ושפטנו מלכנו ויצא לפנינו ונלחם את מלחמותינו. וישמע שמואל את כל דברי העם וידברם באזני יהוה, פה. ויאמר יהוה אל שמואל שמע בקולם וימלכת להם מלך ויאמר שמואל אל אנשי ישראל לכו איש לעירו, פה. שמואל א' 9. ויהי איש מבן ימין מבקני יומי הנה ושמו קיש בן אביאל בן צרור בן בקורת בן אפיח בן איש ימיני גיבור חייל.
ולא היה בן ושמו שאול בחור וטוב ואין איש מבני ישראל טוב ממנו משכמו ומעלה גבוהה מכל העם. ותועבדנה האתונות לקיש אבי שאול ויאמר קיש אל שאול בנו כחנה איתך את אחד מהנערים וקום לך בקש את האתונות. ויעבור בהר אפרים ויעבור בארץ שלישה ולא מצאו ויעברו בארץ שאלים ועין ויעבור בארץ ימיני ולא מצאו. המה באו בארץ צוף ושאול אמר לנערו אשר אימו לך ונשובה פן יחדל אבי מן האתונות ודאג לנו. ויאמר לו הננה איש אלוהים בעיר הזאת והאיש נכבד כל אשר ידבר בו יבוא אתן אלך שם אולי יגיד לנו את דרכנו אשר הלכנו עליה. ויאמר שאול לנערו והנה נלך ומנביא לאיש כי הלחם אזל מכלנו ותשורה אין להביא לאיש האלוהים מה איתנו. ויוסף הנער לענות את שאול ויאמר הנה נמצא וידי רבע שקל כסף ונתתי לאיש האלוהים ויגיד לנו את דרכנו. לפנים בישראל כה אמר האיש בלכתו לדרוש אלוהים לכו ונלכה עד הרועה כי לנביא היום ייקרא לפנים הרועה. ויאמר שאול לנערו טוב דברך לכאן אליך וילכו אל העיר אשר שם איש האלוהים. המה עולים במעלה העיר והמה מצאו נערות יוצאות לשאוב מים ויאמרו להן היש בזה הרועה. ותעננה אותם ותואמרנה יש הנה לפניך מהר אתה כי היום בא לעיר כי זבח היום לעם בבמה. כבואכם העיר כן תמצאון אותו בטרם יעלה הבמתה לאכול כי לא יאכל העם עד בואו כי הוא יברך הזבח אחריכן יאכלו הקרועים ואתה עלו כי אותו חיום תמצאון אותו. ויעלו העיר המה באים בתוך העיר והנה שמואל יוצא לקראתם לעלות הבמה, סמך. ויבא גלה את אוזן שמואל יום אחד לפני בו שאול לאמור. כעת מחר אשלח אליך איש מארץ בנימין ומשכתו לנגיד על עמי ישראל והושיע את עמי מיד פלישתים כי ראיתי את עמי כי באה צעקתו אליי. ושמואל ראה את שאול ויבא הנהו הנה האיש אשר אמרתי אליך זה יעצור בעמי. ויגש שאול את שמואל בתוך השער ויאמר אגידנה לי איזה בית הרועה. ויען שמואל את שאול ויאמר אנוכי הרואה עלה לפני הבמה ואכלת ממי היום ושילחתיך בבוקר וכל אשר בלבבך אגיד לך. ולאתונות העובדות לך היום שלושת הימים אל תשם את לבך להם כי נמצאו ולמי כל חמדת ישראל עלו לך ולכל בית אביך, סמך. ויען שאול ויאמר עלו בנימיני אנוכי מקטני שבטי ישראל ומשפחתי הצעירה מכל משפחות שבטי בנימין ולמה דיברת אליי כדבר הזה, סמך. ויקח שמואל את שאול ואת נערו ויביאם לשקטה וייתן להם מקום בראש הקרועים והמה כ-30 איש. ויאמר שמואל הטבח תנה את המנה אשר נתתי לך אשר אמרתי אליך שים אותה עמך. וירם הטבח את השוק ועליה וישם לפני שאול ויאמר הנה הנשאר שים לפניך אכול כי למועד שמור לך לאמור העם קראתי ויוכל שאול עם שמואל ביום ההוא. וירדו מהבמה העיר וידבר עם שאול על הגג. וישכימו ויהי קהלות השחר ויקרא שמואל אל שאול הגגה הגגה לאמור קומה והשלחקה ויקם שאול ויצאו שניהם הוא ושמואל החוצה. המה יורדים בקצה העיר ושמואל אמר אל שאול אמור לנער ויעבור לפנינו ויעבור ואתה עמוד כיום והשמיחה את דבר אלוהים, פה. שמואל א' 10 ויקח שמואל את פח השמן ויצוק על ראשו וישקהו ויאמר עלו כי משכחה יהבה על נחלתו לנגיד. בלכתך היום מעימדי ומצאת שני אנשים עם קבורת רחל בגבול בנימין בצלצח ואמרו אליך נמצאו האתונות אשר הלכת לבקש והנה נטש אביך את דברי האתונות ודאג לכם לאמור מה יעשה לבני. וחלפת משם ועלאו ואתה עד אלון תבור ומצאוך שם שלושה אנשים עולים אל האלוהים בית אל אחד נושא שלושה גדיים ואחד נושא שלושת כיכרות לחם ואחד נושא נבל יין. ושאלו לך לשלום ונתנו לך שתי לחם ולקחת מידם. אחר כן תבוא גבעת האלוהים אשר שם נציבי פלישתים ויהי כבואך שם העיר ופגעת חבל נביאים יורדים מהבמה ולפניהם נבל וטוף וחליל וכינור ואמה מתנבאים. וצלחה עליך רוח יהבה והתנבטה עמם ונהפכת לאיש אחר. והיה כי תבעיני תבואנה האותות האלה לחסה לך אשר תמצא ידך כי האלוהים עמך. וירדת לפני הגלגל והנה אנוכי יורד אליך להעלות עולות לזבוח זבחי שלמים שבעת ימים תוכל עד בואי אליך והודעתי לך את אשר תעשה. והיה כאפנותו שכמו ללכת מאים שמואל ויהפך לו אלוהים לב אחר ויבואו כל האותות האלה ביום ההוא, סמך. ויבואו שם הגבעתה והנה חבל נביאים לקראתו ותצלח עליו רוח אלוהים ויתנבא בתוכם. ויהי כל יודעו מאתמול שלשום ויראו והנה אם נביאים ניבא ויאמר העם איש אל ראהו מזה היה לבן קיש אגם שאול בנביאים. ויען איש משם ויאמר ומי אביהם על כן הייתה למשל אגם שאול בנביאים. ויחל מהתנבות ויבוא הבמה. ויאמר דוד שאול אליו ואל נערו אנה לכתם ויאמר לבקש את האתונות ונראה חיין ונבוא אל שמואל. ויאמר דוד שאול אגידנה לי מה אמר לכם שמואל. ויאמר שאול אל דודו אגד יגיד לנו כי נמצאו האתונות ואת דבר המלוכה לא יגיד לו אשר אמר שמואל, פה. ויצעק שמואל את העם אל יהבה המצפה.
ויאמר אל בני ישראל, פקו אמר יהוה אלוהי ישראל, אנוכי אלתי את ישראל ממצרים, ואציל אתכם מיד מצרים ומיד כל הממלכות הלחצים אתכם. ואתם היום מאסתם את אלוהיכם אשר הוא מושיע לכם מכל רעותיכם וצרותיכם, ותאמרו לו כי מלך תשים עלינו, ואתה התייצבו לפני יהוה לשבטיכם ולאלפיכם. ויקרב שמואל את כל שבטי ישראל וילחד שבט בנימין. ויקרב את שבט בנימין למשפחת ולמשפחות היואב, ותלחד משפחת המטרי, וילחד שאול בן קיש, ויבקשבו ולא נמצא. וישאלו עוד ביהוה, ועוד אלום איש, ויאמר יהוה הנהו נחבא אל הכלים. וירוצו ויקחוהו משם, ויתייצב בתוך העם, ויגבה מכל העם משכמו ומעלה. ויאמר שמואל אל כל העם, ראיתם אשר בחר בו יהוה, כי אין כמוהו בכל העם, ויריעוך על העם, ויאמרו יחי המלך, פה. וידבר שמואל אל העם את משפט המלוכה, ויכתוב בספר, וינח לפני יהוה, וישלח שמואל את כל העם איש לביתו. וגם שאול הלך לביתו גבעתה, וילכו עמו החיל אשר נגע אלוהים בליבם. ובני וליעל אמרו מה יושיינו זה, ויבזוהו ולא הביאו לו מנחה, והיה כמחריש, פה. שמואל א' 11. ויעל נחש העמוני, ויחן על יבש גלעד, ויאמרו כל אנשי יבש אל נחש קרת לנו ורית ונעבדקה. ויאמר אליהם נחש העמוני בזועת אחרות לכם בנקור לכם כל אין ימין, ושמתיה החרפה על כל ישראל. ויאמרו אליו זקני יבש הרף לנו שבעת ימים, ונשלחה מלאכים בכל גבול ישראל, ואם אין מושיע אותנו ויצנו אליך. ויבואו המלאכים גבעת שאול, וידברו הדברים באזני העם, ויסעו על העם את קולם ויבכו. והנה שאול בא אחרי הבקר מן השדה, ויאמר שאול מלאם כי יבכו, ויספרו לו את דברי אנשי יבש. ותצלח רוח אלוהים על שאול בשמעו, כשמעו את הדברים האלה, ויחר פה מאוד. ויקח צמד בקר וינתחהו, וישלח בכל גבול ישראל ביד המלאכים לאמור אשר איננו יוצא אחרי שאול, ואחר שמואל כה יעשה לבקרו, ויפול פחד יהוה על העם, ויצאו כאיש אחד. ויפקדם בבזק, ויהיו בני ישראל 300,000 ואיש יהודה 30,000. ויאמרו למלאכים הבאים, כה תאמרון לאיש יבש גלעד, מחר תהיה לכם תשועה בכם כחום השמש. ויבואו המלאכים ויגידו לאנשי יבש וישמחו. ויאמרו אנשי יבש, מחר נצא עליכם ועשיתם לנו ככל הטוב בעיניכם, סמך. ויהי ממחרת וישם שאול את העם 3 ראשים, ויבואו בתוך המחנה באשמורת הבוקר, ויקו את עמון עד חום היום, ויהי הנשארים ויפוצו ולא נשארו בם 2 יחד. ויאמר העם אל שמואל, מי אומר שאול אם לא חלנו תנו האנשים ונמיתם. ויאמר שאול, לא יומת איש ביום הזה, כי היום עשה יהוה תשועה בישראל, סמך. ויאמר שמואל אל העם, לכו ונלכה הגלגל ונחדש שם המלוכה. וילכו חל העם הגלגל וימליכו שם את שאול לפני יהוה בגלגל, ויזבחו שם זבחים שלמים לפני יהוה, וישמח שם שאול וחל אנשי ישראל עד מאוד, פה. שמואל א' 12. ויאמר שמואל אל כל ישראל, הנה שמעתי וקולכם לכל אשר אמרתם לי, ואמליך עליכם מלך. ואתה הנה המלך מתהלך לפניכם, ואני זקנתי וסבתי ובני אינם איתכם, ואני התהלכתי לפניכם מנעורי עד היום הזה. הנני אנובי נגד יהוה ונגד משיחו, את שור מי לקחתי וחמור מי לקחתי, ואת מי ישקתי, את מי רצותי ומיד מי לקחתי חופר ועלים עיני בו ואשיב לכם. ויאמרו לו, השקתנו ולא רצותנו ולא לקחת מיד איש מאומה. ויאמר אליהם, עד יהוה בכם ועד משיחו היום הזה, כי לא מצאתם בידי מאומה. ויאמר עד, פה. ויאמר שמואל אל העם, יהוה אשר עשה את משה ואת אהרון, ואשר העלה את אבותיכם מארץ מצרים. ואתה התייצבו וישפטה איתכם לפני יהוה את כל צדקות יהוה אשר עשה איתכם ואת אבותיכם. כאשר בא יעקב מצרים, ויזעקו אבותיכם אל יהוה, וישלח יהוה את משה ואת אהרון, ויוציאו את אבותיכם ממצרים, ויושיבום במקום הזה. וישכחו את יהוה אלוהיהם, וימכור אותם ביד סיסרא שר צבא חצור, וביד פלישתים, וביד מלך מואב, וילחמו בם. ויזעקו אל יהוה ויאמר, ויאמרו חטאנו כי עזבנו את יהוה ונעבוד את הבעלים ואת ההשטרות, ואתה הצילנו מיד אויבנו ונעבדקה. וישלח יהוה את ירובעל ואת בדן ואת יפתח ואת שמואל, ויצל אתכם מיד אויבכם מסביב, ותשבו בתח. ותראו כי נחש מלך בני עמון בא עליכם, ותאמרו לי לא כי מלך ימלוך עלינו, ויהוה אלוהיכם מלככם. ואתה הנה המלך אשר בחרתם אשר שאלתם, והנה נתן יהוה עליכם מלך. אם תראו את יהוה ועבדתם אותו ושמעתם בקולו ולא תמרו את פי יהוה, והייתם גם אתם וגם המלך אשר מלך עליכם אחר יהוה אלוהיכם. ואם לא תשמעו בקול יהוה ומריתם את פי יהוה, והייתה יד יהוה בכם ובאבותיכם. גם אתה התייצבו וראו את הדבר הגדול הזה אשר יהוה עושה לעיניכם. הלא קציר חיטים היום מקרא אל יהוה וייתן קולות ומטר, ודעו וראו כי רעתכם רבה אשר עשיתם בעיני יהוה לשאול לכם מלך, סמך.
ויקרא שמואל אל יהוה ויתן יהוה קולות ומטר ביום ההוא וירח על העם מאוד את יהוה ואת שמואל. ויאמרו על העם אל שמואל התפלל בעד עבדיך אל יהוה אלוהיך ואל נמות כי יספנו על כל חטאותינו רעה לשאול לנו מלך, סמך. ויאמר שמואל אל העם אל תיראו אתם עשיתם את כל הרעה הזאת אך אל תסורו מאחרי יהוה ועבדתם את יהוה בכל לבבכם. ולא תסורו כי אחרי התוהו אשר לא יועילו ולא יצילו כי תוהו אמה. כי לא ייטוש יהוה את עמו בעבור שמו הגדול כי יועיל יהוה לעשות אתכם לא לעם. אך יראו את יהוה ועבדתם אותו באמת בכל לבבכם כי ראו את אשר הגדיל עמכם. ואם הרי תראו גם אתם גם מלככם תספו, פה.